שלום וברכה. בשיעורים הקודמים הגדרנו את הסוגים השונים של המוקצה, הגדרנו מה נחשב מוקצה, מה לא נחשב מוקצה, והסיווג בתוך החפצים שמוקצים, בין כלי של מלאכתו לאיסור לבין סוגי מוקצה אחרים. ועכשיו נעבור להיתרים במוקצה, כלומר יש כמה היתרים במקרים מסוימים לטלטל מוקצה מסיבות של צורך מסוים שהתירו חכמים. ההיתר האחד מופיע משום נזק. תראו את השולחן ערוך, סימן של חצי ו' הגעה, ואם נשברו, כלומר נשברו הכלים במקום במקום שיכולים להזיק, כאון זכוכית שנשברה על השולחן ובמקום שהולכין, מותר לטלטל השברים כדי לפנותן שלא יוזגו בהם. כלומר, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, כלי שנשבר, השברים הופכים להיות מוקצה כי הם לא ראויים לשימוש, אבל בכל זאת, אם השברים הללו נמצאים במקום שיכולים להזיק, אז מותר לטלטל אותם כדי למנוע את הנזק. אומר המשנה ברורה שלא יוזגו בהם, אבל אם של חרס אסור לפנותן. דין מצוי כל כך חזק, כלומר זה תלוי מציאותית, אם זה שברי זכוכית. אז עלול להזיק, אם זה שברי חרס, אז זה פחות עלול להזיק, ואז ממילא אין היתר גורף לטלטל, יש היתרים אחרים שנדבר עליהם בעזרת השם בשיעור הבא, לטלטל דבר שאסור בטלטול, אבל אין כאן היתר לטלטל כדרכו. כמובן גם החילוק הזה בין זכוכית לחרס הוא תלוי במציאות, אם יש למשל תינוקות שעלולים לקחת את החרסים הללו ולבלוע אותם, אז ברור שזה חשש לא רק לנזק אלא אפילו סכנה, אז ודאי יהיה מותר. האם מדובר בכל מצב של חשש לנזק? פה באמת הפוסקים דנו, אימתו את זה עם סעיף אחר, שין חץ סעיף י' חץ, קוץ המונח בקרמלית מותר לטלטלו, משום דחי שינן שמיוזגו בו רבים, ובמקום זה כדי רבים לא גזו רבנן שוות. כלומר, שאם הקוץ מונח ברשות הרבים, שזה איסור דאורייתא לטלטל, אז אין ברירה, אז צריך לעקוף אותו ולא מטלטלים אותו. אבל אם הקוץ מונח בקרמלית, שזה איסור דרבנן, חכמים התירו לטלטל אותו, והסיבה היא משום הזקא דרבים. לכאורה יוצא לפי זה שלא כל נזק מתיר איסור דרבנן, אלא דווקא נזק של רבים. ואז אם ככה, כאשר המוקצה נמצא במקום שעלולים לנזק רבים יהיה מותר לטלטל אותו, ואילו כאשר הוא נמצא במקום שרק בודדים עלולים לנזק, אז לא יהיה היתר. המשנה ברורה דן בזה בסעיף קטן עין זין, ובמקום הזק את הרבים וכולי, והדעית על אל, אם יש שברי זכוכית בבית מותר לסלקו ולפנותו, כן, הוא מאמת את הסעיף י"ח עם סעיף ו' שראינו, ששם מותר לטלטל, אף שסתם בית אין מצוי בו רבים כל כך, שם הוא רק איסור מוקצה, ואיסור טלטול דל אדמות בקרמלית חמור מזה. כלומר, בעצם מחלק בין האיסורים, איסור, בין איסורי הדרבנן השונים יש הדרגה. איסור טלטול מוקצה הוא איסור יותר קל, ולכן חכמים הקלו בו שיהיה מותר לטלטל מחשש לנזק, אפילו שזה נזק למעטים, ואילו איסור טלטול בקרמלית, שהוא איסור יותר חמור, אז התירו רק במקום של חשש לנזק לרבים. אז יוצא לפי זה שבאמת במוקצה, יהיה מותר בכל אופן של חשש לנזק. לעומת זאת בביאור הלכה במקום אחר בהלכות יום טוב הוא מפקפק בזה, אולי גם כן יהיה גם במוקצה, אולי יהיה צריך דווקא את הגדר של הרבים. בפוסקים בבני דורנו יש באמת די הסכמה שמותר בכל מצב, כלומר בכל מצב של חשש לנזק, בין אם זה לרבים בין אם זה ליחיד, וכך בילקוט יוסף במנוחת אהבה בשמירת שבת כהלכתה, באמת היה בזה הבדל. במהדורה הקודמת הוא החמיר בזה וחשש התיר לטלטל מוקצה רק כאשר יש חשש לנזק של רבים, ואילו במהדורה האחרונה המעודכנת הוא באמת הסכים גם כן להתיר. ואת הנפקמינה למשל, שוב, אם באמת נשבר חפץ בבית במקום שיש כמה וכמה בני משפחה, זה כל הדעות יהיה מותר. אבל אפילו לפי זה יוצא שגם למשל נשברה כוס בקיור, שרק בן אדם אחד שוטף כלים, אז זה חשש רק שהוא עלול להיפצע, גם זה סיבה מספקת כדי להתיר שהוא יאסוף את השברים, יזרוק אותם כדי שלא יהיה חשש שהוא ייפצע. אז זה היתר אחד, כמו שאמרנו, כאשר יש חשש לנזק, מותר לטלטל מוקצה, ואפילו אם זה חשש לנזק של אדם יחיד. היתר אחר מופיע משום, כאשר זה לא מדובר על חשש לנזק, אלא מדובר על דבר שהוא מאוס ומגיל ופוגע בתחושה של בני אדם. תראו את השולחן ערוך שנחת למדלת. כל דבר מתונף, כגון ראי וקי וצועה,
אם היו בחצר שיושבים בה, מותר להוציאים להשפע או לבית הכיסא. ואם היו בחצר שאינו דר, שם אסור להוציאה. כלומר, מדובר באמת על דברים מעושים שלא רואים כמובן לשום דבר והם בגדר מוקצה. ואם זה נמצא באמת באיזה פינה מרוחקת שלא מגיעים לשם, אז באמת אסור לטלטל את זה ולפנות את זה בשבת. אבל אם זה נמצא במקום שבו בני אדם יושבים, שהוא לא יודע, ואפילו לא דווקא בתוך הבית, אלא גם בחצר, אבל חצר שאנשים יושבים, מסתובבים שם, וזה מגעיל אותם, מותר לפנות את ה... את הלכלוך הזה למקום של השפעה או לבית הכיסא. עכשיו, צריך לא להתבלבל בין הגדר הזה, זה מה שנקרא בהלכה גרף של ראי, שחכמים התירו באמת לפנות אותו, למרות שיש שם לכלוך שהוא מוקצה, בכל זאת מותר לפנות אותו, אבל באמת לא לבלבל בין זה לבין העניין של מוקצה מחמת מיאוס. מוקצה מחמת מיאוס, זאת, זה דיון בגמרא, שיכול להיות שכלי שהוא מצד עצמו כן כלי וכן אמור להיות מותר לטלטול, אולי בכל זאת אם הוא מלוכלך הוא ייחשב מוקצה ויעשו לטלטל אותו, למעשה זה לא נפסק, למעשה נפסק שכלי אפילו אם הוא מלוכלך עדיין כל זמן שהוא כלי הוא מותר לטלטל אותו. כאן אנחנו מדברים על דבר אחר, דבר שהוא מצד עצמו לא כלי ולא ראוי לשום שימוש והוא בעצם אמור להיות מוקצה, בכל זאת מחמת המיאוס, מחמת הגועל נפש של בני אדם, אז יתירו חכמים לטלטל אותו. אז באמת בפוסקי זמננו מביאים כמה נפקמינות מצויות בשמירת שבת כהלכתה, סיר לילה לאחר השימוש בו, כן, סיר של תינוקות, לכאורה אחרי שהילד עשה את צרכיו יהיה אסור לטלטל את זה, זה הופך להיות בסיס לדבר האסור, וכל זאת כיוון שזה מאוס להשאיר את זה ככה אז מותר לטלטל אותו ולשטוף אותו וכדומה, ופח אשפה ביתי שמעלה צחנה וקשה לסבול את הריח, כן, כמו פח האשפה, כן, לאו דווקא דבר מגיד ממש כמו סיר של צרכים, אלא גם פח אשפה שהוא מעלה ריח רע, אז גם כן מותר להריקן במקום שיש בו עירוב, כמו מותר לזרוק את הפח לפח המרכזי, כמובן במקום שיש עירוב. וכן פח אשפה ביתי שנתמלא ואין לו עוד פח אשפה אחר שיוכל להשתמש בו, מותר לריקום שם כבוד הבריאות. זה גדר יותר קל, כלומר בעצם הפח אשפה לא מעלה צחנה, הוא לא מפריע בנוכחותו, אבל פשוט הוא כבר התמלא ואין כבר איפה לזרוק את הפסולת, אז שוב זה עניין של כבוד הבריאות, שאם אין לך מקום אחר לזרוק את הפסולת, אתה הפסולת תישאר במטבח או בסלון או מקום כזה, כן, וזה מגיל, אז לכן מותר לזרוק את הפח כדי שאפשר יהיה לפנות את הפסולת הנוספת לתוך הפח. בעצם, כן, נפקמין הנוספת מופיע באלקוט יוסף, מותר לשפוך את ההשפעה שהצטברה בתוך המשולש שבתוך הגיאו, גם כן אנשים שוטפים כלים וההשפעה מצטברת במשולש ואז יש שם, כן, ההשפעה שאם היא רויה למאכל בהמה אז היא לא מוקצה, אבל אם זה דברים שלא רואים למאכל בהמה זה מוקצה, בכל זאת, כיוון שזה מפריע לאנשים, זה מעלה ריח, זה לא נעים, אז לכן מותר לזרוק את זה לגיאו. האמת שבמציאות שלנו יש דבר נוסף שלא דיברו עליו הפוסקים בזמנם, החיתולים. בעבר החיתולים לא היו מוקצה, כיוון שגם חיתול מלוכלך, אנשים כיבסו אותו, כמובן לא כיבסו אותו בשבת, אבל כיבסו אותו והשתמשו בו פעם נוספת, ואז מלא יוצא שגם בשבת שהוא היה מלוכלך, היה מותר לטלטל אותו כי זה כלי מלוכלך, כמו שדיברנו על מוקצה מחמת מיאוס, שלהלכה כלי גם אם מלוכלך מותר לטלטל אותו. במציאות שלנו של חיתולים חד פעמיים, אז בעצם ברגע שהחיתול מלוכלך, הוא כבר לא יעמוד לשימוש נוסף, ובעצם הוא אמור להיות מוקצה, ובאמת הוא לא רק אמור, הוא באמת מוקצה, אבל אף על פי כן מותר לטלטל אותו, כן, אחרי שמחליפים את החיתול לילד, לא צריך להשאיר את החיתול במקום שמסתובבים בו, אפשר לזרוק אותו לפח וכדומה, כבגלל הגדר הזה של גרף של ראי, שהתירו חכמים. אם נסכם, ראינו שני היתרים, מקרים שדברים שמוקצה, ואף על פי כן חכמים התירו לטלטל אותם משום צרכים מיוחדים, עניין אחד זה העניין של חשש לנזק, והעניין השני של דבר מאוס שאנשים נגלים אלו בשני אלה מותר לטלטל.